מתרוממת. מה זה? מי יפה? מי חכמה? מי בובה? מי יפה? מי הכי מתוקה בעולם? מי? מי סוכריה? מי מתוקה? מי? איפה האבא בעבודה? איפה האבא? מה, את רוצה להתגלגל? כן? להתגלגל? כן, את יודעת להתגלגל? מי הכי יפה? מי סוכריה? מי שוקולד? יובלי. נעשה גלגול. גלגול. כל הכבוד. אני מסתכלת למצלמה. כן? איזה יופי, איזה ילדה גדולה. איזה ילדה חכמה. נכון, זאת מצלמה. מסתכלת? מי יפה? מי חמודה? מי חכמה? איזה מתוקה. למריות. ביי ביי.